אני באתי לקבל איקס תוצאה, אז שימלא את המצופה, אבל זה היה מעל ומעבר למצופה, באמת, מעל ומעבר ברמות למה שחיכיתי. אם זה מבחינת המקום, אם זה מבחינת הליווי, אם זה מבחינת יניר שדאג וענה על הכל ונתן מענה לכל הצרכים, ורמי הנסיך שעזר לנו בכל מה שצריך, ובאמת היה איתנו מאלף עד תו. חוויה מדהימה, אמרתי לך בדרך, באמת, הצטעתי לטובה מאוד, מדינה מדהימה, הקליניקה ברמה גבוהה, מקצועית, יעילה, ראיתי כל כך הרבה אנשים, שאלתי אנשים, דיברתי עם אנשים מכל העולם, הם אמרו שהם באו פעם שנייה, פעם שלישית, וזה המקום הכי טוב, והם מרוצים ברמות, והנה, וזה הוכיח את עצמו באמת, אין מה להגיד, ותראו את התוצאה, חיוך, $1,000,000, החלום שלי, התגשם לי, השתבח הבורא.